מספרת על חבור הפרת חבר גנבים ופיר חכים חבר פורצי גדר פורעי חוק וסדר מסיגי גבולות ומבריחים בראשם זו מורכה איזו מין בחורכה מנהיגה קשוחה ואמיצה גם מיטב הנוער גנבים עם תואר לסגלו ברוב הארצה שימו איזה קטע כך פתאום לפתע נעצרו רבים במשטרה על בקוק לחיים את הפה פתחי את הקולגות לשלטון מסרה מורכה בין היתר נתפסה בסדר עם אנשי הקגב לבד שחורים המשקפיים מעיל שחור כפליים ואז הבינו מי בהם בגד מורכה מלכתנו הנה פסק דיננו בלי משפט בלי עורך דין שכיר קחי בראש כדור לך ויהיה ברור לך כי לכל קידה יש גם מחיר קחי בראש כדור לך ויהיה ברור לך כי לכל קידה יש גם מחיר